היי חברים, אני רוצה להראות לכם כמה תרגילים שאני עושה בשביל לשקם את היד. אורון שכטר שמטפל בי נותן לי עכשיו כמה תרגילים והוא יוודא שאני עושה את זה נכון. אני אראה לכם מה אני עושה בטיפול. קודם כל, התנועה הראשונה שאני רוצה שתעשי זה תנועה של כפיפה של האצבעות. אוקיי. תנועת הכפיפה של האצבעות את יכולה לעשות עם התנגדות. עדיף לעשות עם כדור שהוא מתכווץ, אבל ניתן גם לעשות את זה עם כדור טניס. Okay. פשוט מאוד ללחוץ חזק, לכווץ את הכדור, להפעיל כנגדו כוח, ולאט לאט לשחרר אותו, לשחרר את האחיזה. כל פעם, אחיזה מלאה, כל חמשת האצבעות, ולשחרר. כן, התנועה הזאת היא בעצם מפעילה את שרירי האמה, ובמקרה שלך, מחזקים את הפציעה שאת סובלת ממנה, השרירים החלשים. זה לא כואב לי עכשיו. לפני כן זה כאב. אז אני אתחיל לסתור עם כדור טניס. מעולה. אחלה. אוקיי. היה לנו גם תרגיל עם הגומיות. כן. תרגיל נוסף עם גומיות שאנחנו יכולים לעשות. במקרה הזה. שם את הגומיה. אוקיי. זה לקחת את הגומיה. בחלק... בשליש האחרון של האצבעות, ולבצע פשיטה, הרחקה, פשיטה של האצבעות. יפה, בעדינות. כן, יפה, גם זה לא כואב לי עכשיו. בנקודה הזאת, אנחנו נוכל להרגיש את הלחץ בחלקו החיצוני של האמה. אין, אני מרגיש... יופי, מעולה, מעולה. מרגיש טבעי. מדהים. בוא נעבוד צד שני. אותו דבר. אוקיי, מעולה. זאת גומיה שיש לי כאן בקליניקה, אבל אפשר להשתמש בכל גומיה שיש לכם. כן. אוקיי? מיד תוכלו להרגיש בהבדל בחלק החיצוני של האמה. לא, לא כואב. יופי. מעולה? לא כואב. אחלה. לא כואב. זה כאב לפני ש... מעולה. מדהים. תגיד לי שטוב. תודה רבה.